זה יש, תמיר, איזה כיף שאתה פה. אני עושה לך עם... איזה כיף שהזמנת. כבר הרבה זמן, אני... יש לך תוכניות? אני מתחכה שתגיע לפה, באמת. איזה חמוד, תודה רבה. אני ממש אוהב את אה, מה שאתה עושה ומה שאתה אומר ו, ומה שאתה מצייר. כאילו... רואה שאתה בעניינים. אני, <laughs> אני בעניינים. <laughs> זה חדש כן. יחסית. הציורים. יחסית כן. כאילו זה היה כמו רק למגירה המון שנים, פתאום זה, וואלה. זה פרץ לו, כן. הייתי בתערוכת צבע טרי. נכון. וככה פתאום נתקלתי בציורים שלך שם, כמה הצגת שם? שניים? ארבע. ארבע? ארבעה ארבע ציורים. כן, כחלק מגלריה, אז, אז כן. כן, זה תפס אותי לא מוכן, כאילו, כל הסיפור הזה עם הציור. מאוד, ממש מקרי, כאילו, הסתובבתי עם סקצ'ים כאלה, אחד אבא שלי רצה לרכוש איזה עבודת אומנות הביתה, יכנס איתו לאיזה גלריה בשכונה שאני מאוד אוהב, ואבא שלי, כמו אבא, אמר, תראה לגלריסטית את הציורים, ילד. <laughs> אני כזה, אבא, די כבר, <laughs> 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 הילד <laughs> בן 50 <laughs> פלוס. <laughs> <אם>, אבל... הראתי לה, והיא אמרה לי, וואו, אתה צריך לעבור פורמט, כאילו, תשחרר את הקטנים, תעבור לגדול. ולא מבטיחה לך כלום, אבל אם, אם תצליח לעשות את הטרנספורמציה, אז אני פה. וואו. Wow. זה לקח לי כמה חודשים, קודם כול, לברר שאני לא עושה את זה בשבילה, כן, okay. <laughs> אלא באמת מוצא את ה... ופתאום עברתי פשוט לקנבסים גדולים, וזה, זה מהמם. יש חיבור, אני, אני מוצא אותו כאילו, בין מוזיקה לציור, לצילום. ל... אני, הכלי הראשון שלי היה מצלמה. Yeah, ממש, I... כאילו, האמת שלמדתי יותר צילום מאשר מוזיקה כל הזמן, ואחרי הצבא, כשהשתחררתי, הייתי בטוח שאני, כאילו, עשיתי את צעדיי הראשונים בעולם הצילום, חשבתי שאני אתפרנס מצילום אופנה. אימא שלי הייתה מעצבת. שמלות וכאלה. ושיהיה לי קצת זמן ואני אחסוך קצת כסף ואני אקליט איזה אלבום שלי כזה פעם בחמש שנים, אני אציע אלבום וגם ההורים שלי מאוד דחפו אותי, ההורים שלי, אתה יודע, מהגרים ממרוקו וזה... שיהיה מקצוע. שיהיה מי, שיה לך משהו ביד, אם יקרה משהו נוכל לברוח לקנדה כן. ותצלם בחתונות ותוכל להתפרנס. אה... שהשתחררתי, לא יודע, דברים התגלגלו והפוך. התגלגלתי מהר מאוד לעולם המוזיקה ולא מצאתי זמן אה, לצלם, כאילו. אתה עושה את זה? אבל... לצלם? אה, אה? אה? כל הזמן, כן, עדיין. אני... כלומר, כל העטיפות, אלבומים, אז אני מעורב בהם. אני רואה הרבה אה, קשר בין העולם הוויזואלי למוזיקלי. אני שומע את זה גם אצלך, בזה. <laughs> אני לא יודע, זה, אבל זה משהו באנרגיה. אני הייתי בטוח שאתה... מצייר מאז ומתמיד במקביל ל... אני, למוזיקה. אני כן, פשוט, זה, זה היה כמו, מכיוון שהמוזיקה כל כך מהר תפסה אה, את כל עולמי, מגיל כל כך צעיר, כמעט, לא, לא יודע אם מדי צעיר, אבל מאוד צעיר. זאת אומרת, אם תשאל אותי מתי התחלתי, אתה יודע, לעשות מוזיקה, אני לא זוכר. זה כן, לא משהו כן, זה ש... לא, זה פשוט נולדת ככה? <אח> כן, נולדתי למשפחה שהעסק המשפחתי היה קונסרבטוריון למוזיקה. אה, אוקיי. אז הייתי, אתה יודע, יוצא מהגן, הולך לראות איזה חדר פנוי בקונסרבטוריון, זה עוד היו הימים שהיה חדר לטרומבון ולקסילופון ולכלים שאנחנו לא... גן שעשועים. גן שעשועים, ושם הייתי מבלה. שהמשפחה ו... שלך ניהלה את הקונסרבטוריון? כן, ובאת... אבא שלי בעצם היה ההוגה של הרעיון, אבל אימא שלי הייתה שם כל הזמן, והיא הייתה מעצבת פנים, וזה עיצבה את זה. בקיצר מוזיקה, יום אחד התעוררתי וקלטתי שבעצם אני עושה את זה, זה לא היה איזשהו תכנון או איזושהי הבנה של מה זה אומר וכל כן. הדברים האלה. וציור תמיד היה שם, אבל גם מכיוון שהמוזיקה בפועל תפסה נורא מהר. תמיד הרגשתי שיש איזה מקום מוגן שלא צריך להתמודד עם החוץ בעצם, שהוא הציור, שאני לא צריך להתמודד עם ביקורת ועם כל הדיבור הזה של עם החוץ, זה, הוא זה, באמת זה דבר ביני. זה יותר פנימי שלך. כן, זה ביני לבין, אתה יודע, אלוהים, זהו, זה הדבר, אני לא כן. לא מתעסק עם... ו, וככל שעברו השנים, וזה, זה היה מאוד נחמד לשמר את זה גם ככה. בגלל כל ה... דווקא במוזיקה, היה כל כך הרבה אינטראקציה עם החוץ, אם אני רציתי או לא רציתי. כן. הדברים בסוף יוצאים לעולם, והעולם כן. מגיב. אז זה הייתה כמו פינה כזו חמה וסודית עם הציור. וזה. אבל ככל שהתבגרתי וזה, אתה יודע, גם כמו, כמו עם המוזיקה, פחות ופחות, אתה יודע, אני מתערער מהחוץ. כן. ואז יש איזושהי איתנות כזו שגם... מאוד עוזרת גם במוזיקה, אבל בטח שבכל פורמט אחר, אבל תמיד הייתי בוויזואלס, באתי מבית כזה, וזה בווידאויים, והלייבל שהיה לי, שאת כל הוויז'ואליז נכון. הייתי עליו, ולמדייה. כן, כן, העולם הוויזואלי, יש מצב שאני רואה את השיר, שאני, שאני רואה דמויות או צבעים או כאלה, אני יודע שאוקיי, אני מתקדם טוב בכיוון של העיבוד. אני מתחיל לראות דברים, לראות סצנות. אני בכלל, אלבומים מבחינתי זה כאילו זה פיצ'ר שלם, ושכל שיר הוא סצנה. אני מאוד אוהב אלבומים, אנחנו גדלנו, בטח גם גם אתה, על אלבומי קונספט, שיש התחלה, אמצע, סוף. כן. התחלתי להפיק בכלל מהאהבה הזאת לדבר, קודם כל הדבר הזה, אלבום, שיש בו אה, סצנות גם שהן מעבר ל, ל, למוזיקה, גם מייצר איזה ויזואליה בראש. והרבה פעמים גם הצילום, ככל שהתבגרתי, גם ראיתי שבמוזיקה יש אלמנטים מאוד דומים. למשל, אתה יודע, color correction בתמונה, זה כמה שחור וכמה כמה, כמה לבן יש, סטורציה או אי-קיו, אותם, אותם מונחים, מונחים כן. לגמרי. עומק שדה, אנחנו מכירים את זה במיקס, זה כאילו, אנחנו שמים את הזמר קדימה, מה, כמה, כמה אנחנו משתששים את ה או כאלה. כן, אני מאוד מזדהה עם מה שאתה אומר, זאת אומרת, המובן הזה של, העניין הזה עם אלבומים, יש לי איתו סיפור בפני עצמו, אפשר לגעת בזה או לא, אבל העניין של... זה כמו עד היום, אני חושב שכשמשהו מנוגן ומתבקש ממני לקחת בו חלק, אז המקום הזה שבו מוצא את הכן, להגיד כן, Mm -hmm. הרבה פעמים זה גם לא, אבל כשהכן מתעורר, לרוב זה משהו מאוד מאוד פרימיטיבי, הוא מאוד מאוד בייסיק, והוא, לרוב באמת הדבר הזה, אני כמו רואה את הנוף של השיר. כן. מעבר לשיר עצמו, קודם כל צריך לדבר אליי, אבל, אבל ההתעוררות הזו של צבעים ונופים בתוך המוזיקה, כשכולנו יודעים שבפועל זה לא הולך להיות ויזואלי, זה עד שלב מסוים לפחות, כן. זה כמו הדלקה בעצם מבחינתי להגיד כן הרבה פעמים. מעניין. זה לראות כמו איזה לנדסקייפ כזה, שאני אומר, hmm, אני נכנס לשדה yeah. הזה, <laughs> כזה, מין קחקוך ידיים חביב כזה, וזה... זה... כן, והעניין באמת עם האלבומים זה מעניין, כי כמובן ש... מפאת גילנו ודורנו גדלנו לתוך, לא ידענו דבר אחר. כאילו, אנחנו באנו אחרי הסינגלים. כן. אחרי ה-7 <אז> אינצ'ס, נראה לי פחות או יותר. <אח> ואני חייב לומר, אתה יודע, אפרופו הלייבל שהיה לי, אז הוא דווקא התעורר מתוך ההבנה שלרגע האלבומים לא משחקים. היה רגע כזה, אני חושב שעכשיו הוא... יש <אח> איזה <אח> שינוי שוב. כן. אני רואה אצל הבן שלי, אני רואה אצל ילד... כאילו, קורה איזה דבר. וגם אולי, אתה יודע, היה איזה רגע כזה שגם הקונספט כמו, הקונספט אלבום ניצח את האלבום. זאת אומרת, הקונספט נהיה יותר חזק yeah. מהתוכן. וזה גם ייף אותי, זאת אומרת, באיזשהו שלב שכאילו, אתה יודע, כאילו, הר הרעיון הכללי הרבה פעמים לא נשאר בשר בגלל איזשהו רעיון כללי, ולרגע גם סקרן אותי דר, להתעסק בוואן אופס כאלה, וזה היה אייפ רקורדס בעצם. זה היה לעשות שיר אחד עם אומן. ואז, כאילו, אני חושב שחלק מה... מהיופי, לפחות מבחינתי, של הדבר זה... זה שזה משתנה. שזה משתנה. בטח. שהצביון okay. והדברים פשוט משתנים כל הזמן, וכך גם החשקים שלנו. Okay. זה בסדר לתת לעצמי, להרשות לעצמי okay. להשתנות ולהתחרט ולחזור, <laughs> וזה בסדר. בטח. יש <laughs> שם אומן טוב, אומן מרתק, זה כזה שמסתגל לשינוי מהר ועושה להם אדפ... אדפטציה ולא מפחד מהם. וזורם איתם, ועדיין, אבל הוא שומר על איזה מהות שלו בתוך הדבר הזה. עדיין, אני מסתכל על אומנים כמו דויד באוי וכאלה, זה כל הזמן הם עברו שינויים, גם פיזיים, אבל עדיין, כלומר, החיפוש שלו בפנים היה אה, נשאר. אתה התחלת בגיל, כלומר, ישר עם התופים, גם התחלת להקליט בגיל מאוד מוקדם, נכון? נכון. זה היה גם אלמנט של... גם לדגום סאונד, כלומר החיבור שלך למוזיקה הוא מעבר ל... אני מעריך, הוא מעבר רק ל... אוקיי, לפרפורמנס או ל... כן, סיפור הקונסרבטוריה היה שבעצם הכל היה נגיש. אז התחלתי, אני חושב, עם כינור באיזה גיל חמש. אני לא זוכר זה סיפורים של ההורים, ואז אחרי שנה באתי אליהם ואמרתי שאני כבר יודע. ואפשר לעבור כלי, שפחות או יותר... סמנוי. חרקתי עם זה כמו מנסרה, ועברתי לפסנתר, ואז אחרי שנה ואמרתי כבר, גם את זה אני יודע, הגיע הזמן לתופים, ואבא שלי אמר לי, חביבי, אני, אתה, אם אתה לא עכשיו משקיע, אתה לא מקבל כלי עוד פעם, כאילו. בתופים. כן, וזאת הסיבה היחידה שנתקעתי, כדי לקבל תופים בסוף. אז התחלתי בגיל שבע או שמונה, והייתי רץ לקונסרבטוריון להתאמן. ולבר מצווה קיבלתי את הסט הראשון האמיתי שלי, עד אז היה לי סט דמי, שזה בעצם סט תופים, שהוא מסודר כמו תופים, אבל הכל נשמע ככה, גם הבייסטראם. Mm. וואו. הכל נשמע ככה, okay. נורא מצילות. <laughs> <laughs> אז על זה התאמנתי בבית, <laughs> והיה גם עניינים עם שכנים וכל הדבר. <laughs> ובעצם בגיל 12-13 כבר קיבלתי סט, אבל, וכבר הייתי לא רע בכלל. כבר ממש ניגנתי, ו... הייתי פעיל והיו לי להקות וכל הדבר. ואני חושב ששנה אחר כך כבר שמעתי שיש כזה דבר שקוראים לו פורטרק. זה היה די חדש. איתי. הגיעו כמה כאלה לארץ, אני חושב שלייזר היה אחד, אשדוד. ואני yeah. חושב שאנחנו היינו השניים בתור שהזמנו, כאילו. Oh. אה, פשוט אה, oh. עשיתי איזה דיל עם ההורים שלי, שקשור כנראה היה בהצלחה בלימודים. את חלקי לא מימשתי, את חלקם הם מימשו. Okay. זה היה הפורטרק, ובשנייה, כאילו כמובן שלפני זה שיחקתי עם דאבל קסט וכל הדבר, אבל okay. ברגע שהבנתי את הרעיון הזה של מולטי טרק, שזה היה בידיים שלי, זה פשוט, wow. זה היה, לא, לא, סתכל, לא ראיתי ממטר כלום יותר. כן. Okay. אז, אז זה כמו מיד נהיה סאונד ונג, ו, ונגינה ביחד. ועם זה גם ה... Uh, um, ההבנה הזו מהפוזיציה של התופים, כאילו זה הכל, אתה יודע, לא ישבתי שם וקיככתי ידיים על מה שאני אומר לך עכשיו, אבל ב, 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 בדיעבד שבזה, אני חושב שיש איזה משהו בפוזיציה, לא, לא פלא שהרבה מתופפים הם מפיקים. בטח. הרבה המון, מאוד, המון. המון. ו... זה או שהם מפיקים או הומלסים. כן, ואין לבחור, או-או. אז באיזשהו מקום... כשאני רואה את זה אחורה, יש משהו בפוזיציות. קודם כל אתה יושב בפינת החדר, ואתה לא כל כך עסוק עוד באיך להחזיק את הגוף ואת הרגליים וכמה קול אתה, כאילו אתה <laughs> עובד בדבר הזה. ושנית, אין, ברגע שאתה מנגן סביר, אתה לא באמת צריך להסתכל על הכלי יותר מדי, לא כמו גיטרות ופסנתר, אתה פשוט, אתה יודע, כן. סטיבי וונדר, כאילו, מה הבעיה, פה זה זה, פה זה זה. ונורא מהר אתה מתפנה, כאילו, להציק לכולם בעצם, ולהגיד לאו מה לנגן, ולחשוב מה הוא מנגן, ואולי הוא יכול לנגן כן. ככה. אני הייתי קצת הילד הזה, שהיה לי כל הזמן עניינים, רעיונות, ואולי ככה, ואולי ככה, ואולי ככה, וגם יכולת... עם הפורטרק בהתחלה, ולהקליט, לראות בפועל ובעיקר גם לשמוע את עצמך. הדבר הזה של דוקומנטציה. כן. אה, הוא היה כן, הטייפ, הפורטרק הוא עוד כלי נגינה בעצם. הוא לא רק... עד היום, היה... ה... כן. כל פורמט ההקלטה מבחינתי, נכון. אם כאילו לקח לי הרבה שנים, היה לי ברוגז מאוד רציני עם התופים. וזה בגלל שכאילו, אני רוצה להעיד על עצמי, אבל הייתי מאוד טוב בגיל מאוד צעיר. וזה היה כל הקל, אתה מבין? ואני פה, והייתי באיזבו בגיל 15, כאילו, עם רן שם וואו. טוב, זה היה מורי ורבי. ובאיזשהו מקום זה היה כמו משהו נחות בעיניי. לתופף. מה זה, זה מתופף? זה... אני... יש לי פורטרק, כן. אני מפיק מוזיקלי, כאילו, כן. גם ראיתי את הטייטל הזה על כן. איזה אחורה של תקליט, לא ממש הבנתי מה זה אומר, אבל זה נראה לי נחמד, <laughs> הטייטל, הג'וב נראה לי, כאילו... כן. <אז>, כיף. ובאיזשהו מקום היה איזה מין, טוב, טוב, בוא, אני לא, אני לא נגן, אני הרבה יותר מנגן. כן. אחרי הרבה שנים הבנתי שאתה יודע, חלק מהיופי והכוח הוא הדבר המאוד ראשוני הזה, שאני כל כך התברכתי בו, בכזאת קלילות, וזה לקח אבל הרבה שנים. הרבה שנים לעשות שולם בחזרה עם הכלי, ולקבל את כל המתנה הזו בחז... בחזרה. וואלה. כן, ממש. ברמות כאילו, ממש הזקתי אה, אה, לעצמי עם הדבר. זה מעניין, כי גם ההפקות שלך הן מאוד אה, ריתמיות באיזשהו אופן, לא, בכללי, אבל ת, יש שם תפיסה ריתמית כאילו שהיא הרבה פעמים כזה מובנית, אתה שומע כמו איזה קלבה כזאת, שהיא מכוונת את ה... אני, הדבר הראשון שאני עושה, אני מאוד אוהב לשמוע שירים ערומים, והדבר הראשון, אני קצת בודק דופק. אני חושב שזה מה שמתופף עושה, או מפיק, שהוא עם יכולות ריתמיות, הדבר הראשון, זה בעצם אתה, בדבר הפשוט והפרימיטיבי הזה, זה בעצם איך השיר נושם. על מה הוא, זה, זה יכול להיות אה, מקומות שונים, וכיוונים שונים, וטיולים שונים סביב השיר. זה מצחיק ב... שהשתמשת במילה קלאבה, כי בעולם של המוזיקה הלטינית, הקובאנית, מנהל התזמורת מנגן קלאבה ויש לו אקדח. וגרם, חוק. נכון, פוק. כן. אז הקלאבה הוא, הוא מונח הרבה יותר מאשר הוא כלי. הקלאבה הוא בעצם הדופק, הוא, הדופ, הוא הפולס של הקצב. אז במוזיקה הלטינית כן. הרבה תשמע, אתה יודע. נכון. זהו. כן. הכל יושב על הדבר הזה, אז, אז בעיניי לפחות... הוא בעצם המנצח של ה... הוא גם זה שמחזיק ב... את הקלאבה, כי נכון. הוא, אתה יודע, כי יורים במי שלא שם. כן. אז באיזשהו מקום, גם מההבנה שלי של מוזיקה לטינית, וזה המונח קלאבה, הוא, הוא, הוא מהמם בעיניי, ואני חושב שגם בלאדה שאין בתופים בסוף, יש לה קלאבה, היא זזה איך שהיא זזה, וואו. אז יש לה פולס של תנועה. גם אם הוא רובטו, גם אם זה, יש לו פולס, כאילו evet. אולי, אולי דברים שהם ממש אבסטרקטיים פחות, אבל תמיד יש איזושהי תנועה, והדבר הזה... במיוחד ברוק פופ או אה, ב... כן, אבל ב... גם, ב... אתה יודע, לך לפלמנקו, yeah. לך, okay. לך לכל מוזיקה, פולקלור, yeah. ever, אתה יודע, יש לה כן. את הקלאב, כל, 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 יש לה את הקלאב שלה. בשלו נדבר על מוזיקה שבה אתה יודע, טורקיה, יוון, וזה הספירות, הסיגנט <בטח>. כל השיט הזה הוא חמור, הוא ממש הדבר. וסביבו, גם אם הוא לא נוכח בפועל, הוא קיים, ועליו הדברים בטח. זזים. וזה באמת, גם, גם מבחינתי, אני את התופים, ב-90% מהמקרים, נוהג להקליט בסוף. וואלה. כן. אני שם איזה משהו שהוא קלאביה כזה, זה יכול להיות איזה לופ, איזה דגימה, איזה זה, ומחכה לראות, אתה יודע, לשים את, ה, את הבטונדה הזאת, שקוראים לה... כן. קצב, לתוך השיר. ורוצה לראות איך השיר עוד זז לפני זה. ואז כן. כשזה בהיר מספיק, אני נכנס, ובתייק שניים, אתה יודע, שם, אם, אם צריך. את כן, ה... כן. תתקווה הרבה פעמים גם לא, לא, אוהב, אוהב לגזור, וזה, זה. אז באמת, חזרה לעניין הגילוי הזה של ההקלטה, אז ביחד, בגלל שזה היה שנות ה-80 אצלי, אמצע שנות ה-80, כמו עם הפרוטרי, גם הגיע, אתה יודע, האק היה הראשון, ו... ו... ודגימות, ועוד היה מותר לנו לדגום, אז היה כיף חיים. <laughs> ו... ובאמת זה מאוד שינה את התפיסה שלי, גם של הכלי, גם של הפקות, כאילו, ה... אתה יודע, הרבה פעמים בעולמנו יש כזה, את האלקטרוניקה, את האסכולה שבאה מאלקטרוניקה, ואת האסכולה שבאה מאולי מוזיקה יותר אקוסטית, ועשתה טרנספורמציה או שילוב, ואחד מהדברים שליוו של אותי רוב החיים היה... איזשהו דיסוננס בדבר הזה, כי בדור שלנו אתה בטח זוכר את זה, היה מי אתה? או שאתה רוקיסט, או שאתה ג'אזיסט, או שאתה קלאסיקן, וגם על מדפי התקליטים, אתה נכנס, אתה יודע, אתה נכנס לרובריקות, גם אם אתה לא רוצה, בסוף אתה מוכתם, או איזה פרויקט מוכתם, אומרים לך, אין, לא יודעים איזה מדף, וזה היה בעוכרי הדבר הזה, זאת אומרת, זה תמיד ליווה אותי, אני פיוז'ן, אני פיוז'ן מאז שאני ילד. כן, Uh, לא ידעתי לקרוא לזה בשמות, לא הבנתי מה זה, אבל uh, לשמחתי, ככל שהשנים עברו, אולי ניינטיז כזה, וזה פתאום נהיה בק ונהיה ביסטי בויז, והבנתי, אוקיי, כאילו, יש, יש עולם, <אז> תכון, <אז> תכון, הכל בסדר, הכל מותר, אתה <אז> יכול גם וגם וגם וגם, אבל זה לקח רגע, וזה לא היה פשוט. אתה יודע, לחבריי הרוקיסטים, פתאום, מה סאמפר, מה זה, חבריי אלקטרונים, <אז> מה אתה, <אז> גיטרות. יכול להיות שמוזיקאים צעירים היום פחות יבינו על מה אנחנו מדברים בעולם הזה של הפיוז'ן, של... כי פעם באמת הדברים היו יותר מחולקים, גם זה הגדיר אותך, כלומר, אתה... אני גדלתי על דילן, ניל יאנג וזה, והייתה תקופה מסוימת בתור טינאייג' שהסינטים וזה, זה היה השטן, כאילו אתה... מה, או זה או זה. זה... <coughs> עם הזמן, הפיוז'ן כאילו קיבל גם אה, מקום גם אצלי ביצירה שלי, גם מהמהות של אה, רצון רגע לצייר תמונה רחבה ולשלב, וגם קטע שאנחנו ישראלים. כאילו, איך אנחנו יכולים להיות לא אה, משהו, משהו אחר חוץ מפיוז'ן, הרי... כנס אנחנו... למטבח, כנס לכל בדיוק. מטבח ישראלי, אתה... אנחנו, יש לנו פה תרכובת של כל העולם כאן, כאילו, ו... אני גדלתי באשדוד, והשכנים שלי היו אהרון ההודי, אז הייתי רואה איתו סרטים הודיים, שומע מוזיקה של עמיתה בצ'אן שם בסרטים. אה, אני שמעתי לד זפלין, אמא שלי שמעה סנסונים צרפתיים. הייתי הולך לראות אה, שלח או שזה ריקוד גרוזיני כזה. קצת בוכרי, כן, כן, עם אקורדיון, וזה היה קצת אנרגיות אפילו של פאנק, אני לא יודע איך להסביר. בטח. פרודג'י וזה, זה הסתדר <coughs> לי על, על, על אותה אנרגיה, זה אותו עניין. <coughs> והחיבורים האלה, כאילו, אני חושב כמוזיקאים ישראלים, אנחנו <coughs> <coughs> לומדים עם הזמן <coughs> להשתמש בהם. זה מביא אותי דווקא לבלקן, הייתה הופעה שראיתי, קופץ רגע. אני חושב שזה בוורמקס, זה היה, הופעתם בוורמקס לשואו קייס של 20 דקות, משהו ספרד. בספרד, בספרד, בספיריה, זה... בדיוק, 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 זה אחרי האלבום הראשון, נכון, עם תרנגול, <laughs> ואני ולפ... הייתי אז, תקופה הייתי במזרח, עשיתי מוזיקה קצת לסרטים וכל מיני פרויקטים, וישבתי יומיים לפני זה, היינו שם בסביליה, ישבתי עם איזה... איינארי תחת צרפתייה בשם סוזטי, אמרה, תשמיע לי מוזיקה ישראלית. מעניין אותי קצת מוזיקה ישראלית. באוטומט שלפתי לה אריק איינשטיין, כזה לא... איזה אריק איינשטיין כזה, אני ואתה נשנה את העולם, אמרתי לו, תשמעי, זה ישראלי, זה... ושמתי לה את זה באוזניות, היא הורידה את האוזניות עם פרצוף כזה קצת, אתה מכיר את הצרפתים שהם לא... היא אמרת לי, מה זה? זה... ביטלס בעברית כאילו מה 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 ישראלי פה אני לא מבינה אני לא מבינה <מח> מה זה הדבר הזה. אמרתי לה תשמעי זה מוזיקה ישראלית <מח> יש. לי, מה. <מח> היא אומרת לי ואז היא אמרה אתם לא מדגנים על קלרינט וכינור כאילו <מח> אמרתי לה תשמעי אני לא יודע מה מומי אבל וגם בדיוק קיבלתי את, ה... את הדיסק שלכם של, ה... של הבלקן הראשון ושמתי את זה גם שם שמה. ואמרתי לה, תשמעי, נראה לי שזה הדבר הכי קרוב, אני יודע שזה יישמע לך מוזר, אבל בעיניי, מהמקום שלי, זה הדבר הכי קרוב למוזיקה ישראלית שאני יכול לתאר. אני יודע שהם מניו יורק, וזה, ויש פה שילוב של המון המון סגנונות, אבל מבחינתי, כלומר, אני שומע שהם... זה הדבר הכי קרוב למוזיקה ישראלית, אני שומע פה את כל העולם הזה של, שמרכיב משהו שהוא ישראלי. וזה היה בבלקן כשיצאה החוצה אנחנו גם באנו אחר כך לשוקס שלכם שהיה מהמם אני עפתי על זה אני באמת אני הסתובבתי גאה גאה מבסוט היה בית ספר לזה קיוומק זה אחלה פסטיבל אבל כולם עלו כאלה עייפים אפריקאי מדהים מוזיקאים מדהימים אבל מאוד טרדישנל. אני גם, כשהדברים הם טו טרדישיונל, אני קצת, אני צריך קצת את הבלגן, את ה... כן, את הפאנק בפנים. ואתם עליתם, וזה היה פשוט המקום, כאילו פירקתם את המקום שם, ו... זה מדהים אני שאני... אחרי זה אומרת, אני... אוקיי, אני מבינה אותך. <laughs> <laughs> תשמע, הרגע הזה הוא רגע מכונן בשבילי, כי זה באמת היה, אני, אתה יודע, בגיל מסוים חתכתי לניו יורק, אולי אתה לא יודע, אבל חתכתי להרבה שנים לניו יורק, והרגע הזה של תחילתה... של בלקן ביטבוקס שהתחיל כפרויקט צעד בשביל הכיף. כמו רוב הדברים שבחיי לפחות, שתפסו הצלחות בחוץ, מה שנקרא, מסחריות, פופולריות, כאלה זה איך שאתה רוצה, תמיד התחילו מהזיות באולפן. וזה לא היה שוב ושוב ושוב אני... זה רק בשבילנו, אף אחד לא ישמע בלאו הכי, אז בואו נעוף. אבל למדתי מזה, למדתי, כי אני עד היום לפחות עושה שני פרויקטים כאלה בשנה, שאין להם... כן. אין להם בית, אין להם מימון, אין להם, אלוהים יודע, רוב הסוכנים שאני אפסיד עליהם כסף, כל מה שבא עם זה, לפחות פעמיים לפחות פעמיים בשנה, מה שאומר, עם כל מה שאתה מבין שזה אומר, כן. זה לפנות היום יומן וסטודיו טיים וכל החיפוש והבירור, ובמלוא הרצינות, כן? עושה את זה, כי אני יודע, כאילו, הסיבות האובייס הן האובייס, כי זה מה ש... זו הקריאה הפנימית וזו האמנות שלי, אבל... כן. זה באמת uh, מעניין לראות את זה, ועם בלקן זה היה רגע מקסים, בגלל שזה היה הרגע הזה שבו אתה, אני וחברי היקר אורי קפלן אומרים, טוב, הכל מותר, יאללה, באמת, לא סופרים ממטר, שום חוקי ז'אנר וכל מה שבא עם זה, ובאמת אף אחד לא ישמע, אז למי אכפת, האמת שעשינו את זה בכלל בשביל, היה לנו הרבה די-ג'יי כאלה בניו יורק, ולא היה מטריה, לא היה חומר, יכולת לנגן פולקלור, כמו שאתה אומר, יכולת לנגן אלקטרוניקה. הדבר הכי מתקדם שהיה זה שלקחו איזה טרק full call ושמו for on the floor אתה יודע מאחורה כן. איזה האוס וזה היה זה הרגיש קצת שטוח ואנחנו הלכנו לחפש חומרים לתקלט ולא היה אז נכנסנו לאולפן להכין אותם okay. אז היינו כל השבוע עובדים ובשישי מתקלטים את החומר על ככה קמה כן. בל אבל הרשות הזו. לעשות את הפיוז'ן בצורה הזו, ואז כמו העולם אומר לך, אתה יודע, גם בלקה התפוצץ בשעה, מהרגע שהוצאנו את ה... כן. זה היה, לא היה אלבום, עוד, האלבום של התרנגול היה כבר האבולוציה של הדבר, אבל בהתחלה עשינו איזה מין דיסק כזה, החתמנו אותם ידנית, שלחנו לאיזה, אני יודע, חמישה לייבלים שנראו לנו, שכיף לנו. כן. וכולם חזרו אלינו תוך, אתה יודע, כמה ימים, זה היה כאילו התפוצצות נורא מהירה, וזה... וזה היה כמו, אתה יודע, העולם אומר, זה הזמן. לגמרי. כאילו, זה תורך עכשיו, משהו כזה, כן. תורכם עם, עם הדבר הזה. ובאמת, עד היום זה המאדרשיפ, זה, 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 זה ספינת ה... לכולנו, כי זו קהילה מאוד... רחבה ומעניינת, בעל ביטבוקס, לא הרבה, כאילו מי שמכיר אולי אותנו מבחוץ מכיר את תומר ואת אורי ואותי, אבל יש סביבנו מוזיקאים ששנים איתנו, פנומנליים, והגילוי עריות בפנים הוא, הוא אחד הדברים הכי יפים שאני מכיר, מבחינת התמיכה וה, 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 והרשות והיכולת, כל אחד בענייניו, ופרויקטים, אתה יודע, ה... ה, ה הג'מאה הזאת, כמו שאומרים, כן. מוציאה ערימות של מוזיקה כל שנה, אתה יודע, דברים מאוד אמיצים ומיוחדים, וזה מדהים. כן. זיגלר, וכל ה... בטח, בונקר איתכם בהופעות. כן, בו... בונקר, כן. וטום, שהיא אהובתי גם, ויעל כן. עכשיו, וזה, וזה עוד אקסטנשן, זה אורי קינרוט בזמנו, ותלמודי, נכון. ואתה יודע, זה כל הד... המשפחה הזו המורחבת. כן, זה... והעובדה שאתם ישראלים כאילו שגדלתם פה אתה חושב שנתנה לכם יותר חופש והשפעה במוזיקה של בלקן? <אז> היום זה obvious אבל back in the days כאילו <אז> במובן הזה. תראה לא, <אז> לא <אז> היה שום לא הייתה שום גרנד פלן איך אנחנו יכולים כן. לכבוש או משהו זה היה באמת פרויקט צידי כיפי כמו שאמרתי אבל. כן, אני זוכר רגע שבו אני מגיע לניו יורק, אני אדבר את עצמי כי זה כמובן הכי פשוט וישיר זה, ואתה מגיע עם המבטא הקלוקל שלך, הייתי בן 21, לפני שהיה אינטרנט בעולם, מגיע עם פתק של, יוסיף, של טלפון של יוסי פיין, אתה יודע, ולא היה לי אומץ להתקשר, <laughs> כאילו, אף פעם, לא הרמתי את הטלפון <וואו> הזה. וואו, זו יוסי <laughs> אחד הנחמדים. <laughs> לא, אני ויוסי <laughs> חברים, שנים אחר כך, כן. גם עשינו דברים ביחד וזה, אבל זה, אתה מככה הגעתי לניו יורק, עם המזוודה ועם פתק עם טלפון. אז mm. הניסיון הזה לש, להתחבר ולהיות חלק מהגנג וכל הדבר הזה, עלה קצת, כאילו, לקח לי רגע עם זה, כי גם השפה וגם השפה ו, והאולפן בבית, yeah. ואני לא יכול להראות את היכולות שלי כל כך מהר, ואתה גם ככה לא במקום שלך, לא בסביבה הטבעית שלך, אף אחד לא מכיר. אם מישהו עוד, אתה יודע, לפני זה, אני יחסית, כאילו, ניגנתי פה בארץ לפני שעזבתי את ניו יורק, ועוד, אם מישהו עוד... השתין לכיוון שלי, אז בטח שבניו יורק אני לא מעניין אף אחד, וכל הדבר הזה שאתה יודע, ילד מגיע איתו לארץ זרה, אתה יודע, yeah. לבד, כאילו, וכל הדבר הזה. אז הגעתי עם איזבו, אבל נורא מהר כולם התקפלו וחזרו ארצה, ואני סירבתי, נשארתי, כאילו, נתפסתי עם הציפורניים בניו יורק, והיא גם מאוד מהר חיבקה אותי, אבל הרגע הזה, אני זוכר אותו שבו אני אומר, די, אני, אני לא אהיה אמריקאי, כאילו, זה לא יקרה. ואולי גם אני לא רוצה, וזה הרגע הזה, אתה מבין? זה השנים האלה שאני אומר, יאללה, כאילו, תביא את מה שגדלת עליו בבית, שחרר, עזוב אותך. יש לך הרבה יותר ממה שיש לכל ילד אמריקאי. כן. כי אימא שלי מרומניה, וזוהר גוב בשוק, והיפ-הופ בא מאחורה, ואני כאילו, עולם ומלואו. כן. אני כל הצבעים. אבל הרשות מבפנוכו, לגעת בחומר הזה ולהפוך את זה למשהו קוהרנטי, לקח איזה רגע וחצי, וכשזה יצא, זה יצא. כן, זהות כאילו כזאת, היא לוקח לה זמן, אה, כאילו, לא להתבשל באופן טבעי. תמיד בסוף אנחנו צריכים לשחרר את עצמנו, אבל זה תהליך טבעי שכל אומן עושה. כן, גם <coughs> הרבה פעמים באמת <coughs> ה... הטוב והדבש נמצא הרבה יותר קרוב ממה שאנחנו חושבים, ורק צריך, אתה יודע, לנקות את העדים בשביל <coughs> לראות, זה שם, הרבה דברים הם קרובים. הסבתא שלי הייתה אומרת, בן אדם עושה סיבוב, סיבוב, בסוף עוזר למקום שלו, ולאן שהוא הולך, הוא לוקח את הראש שלו איתו באותו מקום. הייתה לי גם, כשהייתי תקופה במזרח, עשיתי, עבדתי עם המון, זה היה שנתיים שעברתי בכל האזורים שנפגעו בצונאמי. היה פרויקט שנקרא לה פרויקט, הייתי עסוק כל הזמן בלדגום את ה... אם מגיע לתאילנד, חודש לומד את התיאוריות או דברים או מושגים של מוזיקה תאילנדית. במזרח זה קשור הרבה גם בדתות. כן. ומנסה לקלוט דברים ויוצר קולאז'ים כאלה של מה זה מוזיקה תאילנדית, <coughs> או מוזיקה הודית, או אינדונזיה. ובחופשות הייתי חוזר לארץ. ועדיין הרדאר של, ה... של המסמפל, של הדוגם היה דלוק לי, כאילו, ב... לפחות בארבעה ימים הראשונים, אני זוכר שעוד הייתי כזה, עדיין מחפש, ואני זוכר יום אחד ש... בקרמל, הכי קלישאתי שיש, אתה יודע, אני הולך בכרמל עם קניות, אני שומע את הצלילים ואמרתי, מה, מה, מה אני מחפש ב... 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 לאן? לאן אתה נוסע? מה זאת אומרת? תראה מה קורה פה, כאילו, ת... עכשיו, לפעמים כשאתה מגיע קצת מבחוץ לכאן, כן. אתה פתאום קולט את העושר של הצלילים, ואיך אתה יכול, וכל הטעמים, ואתה, איך אפשר לסרב לבשל מהדברים האלה, משהו כל כך יפה שיש לנו כאן. כן, רואים את זה גם בקולנוע <אח> הישראלי, וגם במטבח הישראלי, העשור כן. האחרון, אולי קצת פלוס מינוס, גם במוזיקה הישראלית בעיניי. בטח. זה היה כמו... מבחינתי זה היה הרגע שבו הסכמתי לחזור לתחזור ליצור פה, כי היה לי קשה, הייתי, לא הייתי פה המון שנים, וקצת הייתי כמו החברה הצרפתייה שלך כשהייתי שומע מוזיקה ישראלית. כן. אין? אז אני uh, חושב שמשהו קורה לזהות האומנותית שלנו בעשור פלוס האחרון, שפתאום נהייתה איזו הבנה שיש המון חומר, יש המון עם מה לעבוד. וזה כן. גם ניכר, זה ניכר בקולנוע, זה ניכר במטבח וזה ניכר במוזיקה. כן, נורא. ש... שפחות yeah, yeah. ופחות, זה, זה עדיין מאוד קיים, אבל אתה יש, יותר יכול לראות מה זה מוזיקה ישראלית היום, כמו מטבח ישראלי, וזה פיוז'ן אחד גדול, yeah. אבל זה כבר פחות הניסיון הזה להתחקות אחרי מה שקורה בחוץ, באופן, כן. בואו בוא נעשה, כאילו... ביונסה הישראלית, ו... נכון. קנדריק. <laughs> זה... אז מבחינתי זה באמת, מאוד חששתי לחזור לפה, ליצור. וזה... ולמה חזרת? כלומר, זה היה איזה רגע מסוים שהחלטת? אה, כן, שם? כן, זה... לא יודע אם החלטתי, אבל היה רגע שבו עם בלקן הסתובבנו בעולם 150 פלוס ימים בשנה. והיה לי סטודיו בניו יורק בו, בין הטורים הייתי כל הזמן ממשיך לייצר פרויקטים ולהפיק. ובעצם קלטתי שבין ההסתובבויות לבין זה שכבר אנשים במילא התחילו לזוז, והייתי קצת מתחיל, כבר התחלתי קצת להפיק פה אחרי עשור שלא הפקתי כלום בארץ, כשעברתי. אז אני חושב שזה היה בילויים אולי או משהו כזה, ואז... נסעתי לאירופה להפיק איזה משהו, ואז חבר ניו יורקי עזב את ניו יורק ורצה שאני אעבוד איתו בפה. בקיצר, קלטתי שזה כבר... כן. Uh, מה אני הולך ונח בין טורים בניו יורק, בעיר הכי יקרה והכי קרה <laughs> בעולם, <laughs> פחות או יותר. <laughs> וגם הייתי שם כבר, אתה יודע, 13 שנה, עם כל מה שמשתמע מלחיות בניו יורק כל כך הרבה שנים. כי זו עיר uh, מהממת, אבל גם סוחטת בשבילי. לפחות זה היה ככה, והתאהבתי ו... ו... באשתי אז, ואמרתי, טוב, ב... בוא... בוא ננסה רגע להפוך את החניית ביניים הזו לתל אביב. פתחתי לי פה איזה חדר כזה. זה רעש שגם כל כך חששתי מלהתחיל לעבוד פה, שהתחבאתי, איזה שנה, שנתיים התחבאתי בחדר, אתה יודע, הייתי כזה, לא רציתי שידעו שאני פה, לא, לא ש... כאילו, כי כבר היו לי הרבה פניות לניו יורק להביק ו... פה, ולא מצאתי את עצמי, לא מצאתי את הקן. אז ממש התחבאתי איזה שנתיים, ולאט לאט פתאום זה התיישב. פתאום התחילו להגיע דברים מעניינים, פתאום אמרתי, אוקיי, אני, אני רוצה, ועדיין הייתי על הקו הרבה שנים, ואני חושב שרק בחמש בעצם שנים האחרונות, קצת לפני הקורונה, אולי שנה לפני הקורונה, עם בעל די, כאילו, עשינו פאוזה מאוד רצינית על הטורים, פשוט הותשנו לגמרי, היה איזה mm. פחות 12 שנה. 15 שנה של טורים, אני עוד עם עשור של טורים לפני, או. התחלתי בגיל 21, עליתי על טור בפעם ראשונה בחיים. ו... טורים זה דבר מתיש את הגוף ואת הנפש, לא, אנשים חושבים ש... אתה אומר להם טור בעולם, הם חושבים שאתה כאילו... אה, יש בטח להקות שעושות את זה, שהן נוסעות בביזנס ויש להן מטפלות תאילנדיות שעושות להן מסאז' תוך כדי, אבל הרבה פעמים זה לא ככה. <סיכים> <cincom> כן, <קרק> אני יכול להגיד לך שגם עם, ה, עם הביזנס והמטפלות התאילנדיות זה מתיש, כאילו אין לי ספק, אני יודע את זה, אני יודע את זה מחברים ו, ואני יודע את זה, זה הדבר הזה של להיות כל הזמן בתנועה, בכזה ווליום, הוא, הוא גומר, וגם אני חייב לומר שבשבילי, לייב זה דבר מאוד מסוים, זאת אומרת, יש בו... אלא אם כן אתה, אתה, אתה ג'אז, לא במוזיקה, אתה ג'אז, אתה בן אדם שהוא ג'אז, yeah. <laughs> שזה אומר הכל כל הזמן yeah. זז ומשתנה, ואז מתהווים דברים בזמן אמת בלייב, רובנו בעולם הפופ, רוק, סלש, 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 סלש ממחזרים את החומרים ימינה שמאלה על הבמה ערב okay. ערב. מה שגרם לי עם בלקן לנו להפוך להיות אחת הלהקות הכי דינמיות על הבמה, ואנחנו עם מחשבים על הבמה. האבלטון אצלנו פתוח עד היום. אוקיי. אין מבנים. אין, זה לא קורה, זה... כי זה... כי למדנו על בשרנו שזה מה שהורג. זה היה רפיטישן. זה ה... ולכן גם, חוץ מבלקן יותר מעשור, אני חושב שאביה תרבן היה הראשון שהצליח להעלות אותי על במה. אני לא הייתי עולה, אתה יודע, מתארח פה ושם, מפיק איזה אלבום, בא, נותן, אתה יודע, ריספקט לאומן, אבל לא עולה על במה באופן קבוע, כי האולפן הוא מקום שבו כל הזמן מתחדש בשבילי. נכון. ולכן אני כל היום באולפן. כי שם כל הזמן מתחדש לי. הכמות ההמצאות שיוצאות פר יום היא פנומנלית. ובלייב זה נדיר, אלא אם כן אתה ממש מקפיד על חוקי משחק מסוימים, בשבילי לפחות. שגם כשעליתי על הבמה עם אביתר להפיק את הלייב שלו, אנחנו עם אבלטון פתוח, מי שמבין מבין מה זה אומר, כן. עם כל הסכנות והתאונות שבאות עם זה, כי שם החיים. בטח. אז לא יודע איך נסחפתי לכל זה, אבל בעניין הטורים, כן, אז כן. זה, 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 יטיש, זה פשוט התיש אותנו. אחרי. אני בדיוק רציתי לשאול אותך מה אתה עדיף אולפן או, או לייב במה, כבר ענית לי פחות או יותר. עניתי. כן, למרות שהבמה היא גם שדה קרב, עדיין כל הופעה תהיה אחרת, אבל באמת אנחנו גם, יש מצבים שאנחנו כבר, נמאס לנו לשיר את השיר הזה, ואנחנו מחויבים לשיר אותו. כן, גם, האולפן כל יום זה, כל יום זה משהו אחר. נכון, תשמע, גם באולפן יש את הדבר הזה, אתה בטח יודע את זה, אבל כשאתה, יש את הרגע הזה שכאילו, וואו, אתה יודע, ביום. הכל קורה, yeah. ואז עוד שלושה ימים מזיזים קוביות <laughs> מימין לשמאל, אתה יודע, בסנטימטר. <laughs> <הייתי> ימין, לגמרי, <laughs> וזה בסדר, זה בסדר, זה חלק מהעניין, אני חושב שגם חלק מהדבר שאני רואה עם השנים, זה הספיד שיש לי בסטודיו, גם גורם לקוביות לזוז הרבה יותר מהר, לשלושה ימים להתכווצץ'. אז הדבר הזה okay. של יצירתיות והתהוות של דברים, מקבל יותר משקל בסטודיו, בתחילת דרכי. נגיד, כן. שבו הייתי צריך את השלושה ימים האלה להזיז את הקוביות בשביל שהדבר יתהדק, אז היום כבר, ההידוק כבר כבר בא... כבר מדרגות כבר. בדיוק, <laughs> ו, ופחות הזזת, פחות תנועות, יותר נינג'ה, יותר תנועות נינג'ה, כאילו אחת מדויקת, אתה יודע, שעושה את הדבר. כן. ובאמת, בשביל זה גם בעניין הליב, אני, אני מת על במה ואני... מאוד אוהב לנגן, ואין ספק שעל במה קורה דבר שלא קורה באף מקום אחר, אבל evet. אז באמת אני ממציא כל מיני פרויקטים ולהקות שיש להם את הפוטנציאל אה, להיות אה, עם סכנה באוויר, שדברים ממש evet. ממש יכולים, ל, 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 שתאונות... הן מבורכות, ועושים את... הכל בשביל לייצר אותן. אז uh, יש לנו ממש, עם, <אח> עם בעל כאן חוקים כאלה, מה קורה כשדברים ממש כאילו שלא הצלחת לצאת מתאונה. נגיד כאילו מישהו סחב לאיזה מקום, בטח. ורואים שזה כזה, תומר לא נכנס, ואין מצב שאנחנו יוצאים מזה, אז אנחנו עושים תדע, כמו בג'מאיקה כזה, תדע, חרבים <laughs> את השיר, <laughs> אתה יודע, סלקטה, <laughs> ומדליקים את השיר מחדש, זה כבר נהיה חלק ממה שהקהל גם אוהב אצלנו, אתה את יודע. כן. Uh, הדבר הזה הוא בידינו בסופו של דבר, זה לא חייב להיות, אבל uh, יש נטייה לקיבעון לכולנו כן, כן. כאדמים. אתם גם להקה והתקשורת על הבמה, חלק מהדבר הזה, ולפעמים uh, אני יכול להבין את זה לגמרי. אתה גם מתופף, אתה סוג של פיילוט כאילו באיזשהו אופן, אתה יכול גם... לגרום לתאונה הרבה פעמים, או להציל אותם, או חבר'ה, אני מתנגש רגע בהר הזה, בואו נראה מה קורה. אני גם החזקתי קרוב לעשור את המחשב, את הלופים. כן. אז הייתי, וסטופ פליי, בלי לדפוק חשבון בכלל, פשוט מפסיק, עובר מקצב, כל מה ש... זה עבר לי, לא היה לי כוחות יותר להתמודד עם ה... טכנולוגיה של זה, כן. עם הסכנות שזה התרסק לי בידיים כל הזמן אז העברתי את זה ידיים אבל uh, עדיין מנסים לשמור על רוח על הרוח הזו כן. אחד הדברים המעניינים שסוזט החברה הצרפתייה שלי אמרה לי אחרי ההופעה שלכם uh, מרגישים שאתם באים מאזור של מלחמה. אני, uh, ניסיתי לקשר את זה בהתחלה אז כאילו uh, אמרתי המס... איפה הוא. Uh, בהתנהגות שלנו, במוזיקה, ב, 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 בנרב של הבלקן, לא יודעת, אני, איך שאתם מנגנים, הבלקן ואיך שהם, זה, אנחנו מרגישים שהם באים מאזור מלחמה. אתה יכול, אתה מתחבר לזה שוב? אני אחרי זה זרק אותי קצת לגורל ברגוביץ' וקוסטריצה, והיה להם סדרה של סרטים וזה, שבאו אחרי המלחמה ביוגוסלביה. Mm. כן, נכון. שאתה מרגיש את האנרגיה שלה, של, של מקום שהוא סוער, יכול להיות שגם היכולת לקחת סיכונים ולשרוף על הבמה גם ב... בה... כן, תראה, באופן כללי אני אוהב, בתור אדם שאוהב מוזיקה מכל העולם וחוקר כל הזמן ומחפש, אני שם לב שהמקומות שבעיניי לרוב יוצאים מהם דברים טובים, מקומות די הארדקור. זאת אומרת, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על תעשיית ההיפ-הופ ב-LA. אתה רוצה ללכת לחיות בקמפטון כמה שבועות? נראה אותך. פאבלות בברזיל, אתה יודע, מוזיקה אלקטרונית, קודורו, כל השיט הזה, זה דברים שאני הכי אוהב בעולם, הם יוצאים, אתה יודע, זה PC בתוך צריף. אנשים עושים את המוזיקה הזאת. אני לא זוכר ממש ממש משהו. כל אזורים של דנג'ר זון כאלה. אני לא זוכר משוויץ כאילו איזה משהו. בזמן האחרון. כאילו, הפלא ופלא, שוודיה אותה במפיקי פופ משוגעים וזה. נכון. אבל זה יותר הקומרשל, אתה יודע, גם כשאני מדבר על אומנות, מבחינתי יש אינטרטיימנט ויש אומנות. כן. שהכל בסדר, אבל זה שני דברים שונים, שתי חיות שונות. אז אם כן. אנחנו מדברים על אמנות ודברים שהם urgent, שאתה מרגיש שהבן אדם ממש היה מת אם הוא לא היה כדורגלן, אתה מבין, מסי. כן. גם בקודורו אני שומע את זה, אתה מבין? אם לא זה, זה סמים. אם לא זה, זה פשע. אתה מריח את זה במוזיקה, ואפשר לראות את זה בהרבה, בהרבה מוזיקות שאני מאוד מחבב. גם בפלמנקו, אתה יודע, הכאב, אתה יודע, גם <ח> <ח> במוזיקה בלקנית, כאילו, הכאב. מוזיקה טורקית, מוזיקה היוונית, okay. הכאב וה, והסבל הוא חלק אינטגרלי מה, מה, okay. מהריתמיקה, ואז, ואז זה מריח כמו סכנה וכל הדברים okay. האלה שחברתך חווה. Okay. אני לא חושב שכשזה אמין, אף אחד לא יושב ומחכך ידיים מאחורה okay. לבוא לספר לך מה זה okay. מוזיקה מלחמה, כי אז זה לא אמין. זה אמין כשזה okay. על אמת. אז להגיד לך שאנחנו, אתה יודע, הנדסנו את המוזיקה של בלקן ביטבוקס, לא, לא, אתה כן. מבין מה אני אומר? כן, כן. לא, אבל עד לא, היום... זה היה אמיתי, אני לא יודע, זה ברור שזה לא היה משהו מכוונן, כן. כאילו שאתם אפילו ידעתם מה אתם עושים. אני שם לב עד היום שהנטייה שלי, נגיד בביטים ובזה, זה, זה אגרסיה, כאילו, אני כאילו, כן. רוב, כאילו, עם הגיל וההתרככות וההתעדנות, וגם ההפקה של אומנים אחרים, שזה בשבילי עולם ומלואו, זה עולם ומלואו, כי זה הדרך שלי להגיע למוזיקות שאולי על פניו אני לא הייתי עושה אותן, אבל אני מת עליהן, אז זה תירוץ נפלא, כן. אתה יודע. לעבוד עם מישהו שעושה את המוזיקה הזו, כן. וזה גם הרבה פעמים, אתה יודע את היופי שברומנים קצרים, יש לך את ההזדמנות הזו, הרבה פעמים אני בשנים האחרונות כאילו מרגיע כל הזמן, זה רק להרגיע, להרגיע, כי הטוסטסטרון שלי הוא מאוד מאוד גבוה כן. בהפקה, ובביט, ובבלנסים, כל מיני דברים שאני שם לב, אתה יודע, שבאמת העבודה עכשיו, כשאני רוצה להתעדן היא כאילו יואו צ'יל כאילו צריך להנמיך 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 אז כן זה זה טמפרמנט גם אתה יודע. אני שמעתי את האלבום האחרון של הבלקן בדיוק שבוע שעבר ומעניין כי אני הקשבתי ואמרתי וואו זה ממש קצת לי זה עשה קצת סינמטיק ג'אז. יש משהו הרבה זה עדיין בלקן לגמרי במאה אחוז. <אח> אבל הרגשתי מין תדרים טיפ, טיפה יותר, אה, לא, לא, לא הייתי קורא לזה מעודן, אבל כאילו קצת back to source איזשהו אופן. לי זה הזכיר משהו סינמה, כאילו, כאילו אני בהתחלה חשבתי שאני שומע פסקול אפילו, וואו. בצורה מסוימת של פסקול של איזה סרט. ו... תשמע, אה... עברנו שינוי מאוד גדול עם האלבום הזה, גם זה האלבום השביעי שלנו כבר, שזה... כן. תמיד, אתה יודע, אני מתבאס שאני כבר לא זוכר שמות של אלבומים, אתה יודע, פעם, באמת, לא מזמן, לא, שבוע שעבר ראיתי סרט על אלה שעיצבו את האלבומים של פינק פלויד ו-yes. כן, שמעתי שיש איזה סרט עליהם, מרתק. ממלץ מאוד, כן, היפנוסיס קוראים להם. Mm -hmm. זה איזה אומן ויז'ואל מדהים, שניים, מנהים, שני אומנים. כן, כן. כן, ובכלל, Back in the day שהם עיצבו, אתה יודע, אני אומר לך, הפרה, אתה אומר, אוקיי, פינק פלויד, אוטום הארט מאדר. אבל אתה גם אומר לי התרנגול, כולנו... בדיוק. היום כבר זה פחות, כאילו, ואני פחות זוכר, פעם ידעתי שמות של אלבומים. ויילד וונדר, קוראים לאלבום החדש שלנו, פלא פראי. יש גם שיר כזה. יש גם שיר כזה, וזה חתיכת תפנית בשבילנו, זה גם... בעוכרנו היה, אתה יודע, אנחנו היינו יחסית מהפיונירים של הז'אנר, תקרא לזה. של המשאפ הזה, של איך שאתה רוצה לראות את זה, ו... ואז זה נדבק אליך, אתה מבין, אתה... זה תמיד מצחיק, אני משער שכל להקה שעשתה איזה משהו, בטעות או לא בטעות, ואז נהייתה הדבר הזה, אתה יודע, אני לא יודע מה היה קורה אם היית שואל את מיק ג'אגר, כאילו פאקינג 50 <laughs> שנה אחרי <laughs> זה, אם באמת רק בא לו לעשות רוק אנד רול, כי הוא לא אמר לך, יוא, הלוואי שהייתי כאילו דווקא בשנסונים מתפרסם, <laughs> והפעמים זה נדבק אליך הדבר הזה, ואתה כמו מחויב, לעולם, לעצמך, okay. לא יודע למה, למערכת, כאילו זה, וזה לוקח רגע לש, לשבור את הדבר הזה, ואני חושב שהאומנים, לפחות מבחינתי, האומנים שממשיכים לסקרן אותי, אחרי אלבום שביעי, תשיעי, עשירי, זה אלה שיש להם את האומץ, אתה יודע, לאבד חצי מהקהל שלהם בכל אלבום. כן. Okay. כי אה, רדי עוד כבר, זה לא היה מה שהיה פעם. לך תחפש את החברים שלך, מה, אני חייב לך משהו? ולקח לי הרבה שנים לקבל את האיתנות הזו. בפח, בטח כ כ כאמן, כמפיק קצת יותר קל, כי אתה תמיד יש לך את הפריבילגיה להיות, לבוא מבחוץ <אז> לסיטואציה. <אז> אבל כאמן להגיד כאילו, בוא נעשה מה שבא לנו, ממש מה שבא לנו. עם בל כאן יחסית, תמיד הרגשתי שאנחנו עושים מה שבא לנו, אבל זה נשאר בתוך איזשהו, דאזריתמי, <אז> זה אזה ריתמי, זה סופר אנרגטי, <אז> <אז> זה מבוסס <אז> ליימים והיפו וזה וזה. ובאמת, אתה יודע, אורי קפלן בא מאבנגר ג'אז, Jazz. כן. אתה uh, אומר, מעבר לזה שהוא ראפר מדהים בעיניי, הבן אדם יודע לשיר על אמת, בטח. ויודע לרגש, ויודע לסחוב טקסט, ואצלי, <אז אז אז> חוץ מביטים של בלקן, יש עולמות. מלא עולמות של, של אסתטיקות וביטים ופרודקשן וטקסטורות וזה, וזה הייתה כמו וזה היה כמו איזה רגע כזה, יודע, גם היה קורונה, גם, גם אנחנו הפסקנו את הטורים, מה שכמו, היה איזה mm. רגע כזה שבו כל הספינה הזו של בלקן ביטבוקס פתאום דפקה איזה ברקס כזה, שמאוד הפחיד מצד אחד, מצד שני נתן הזדמנות להגיד פאק את, כאילו, מה אכפת לנו? כן תובעים <laughs> במילא, אז בואו נהנה. ובאמת יצא האלבום הזה, שהוא בכל הרבדים שלו שונה ממה שעשינו לפני, אז euh, אני שמח שאתה כן. ממש שזה עדיין דומה, אבל מבחינותינו זה היה דווקא מאוד שונה, אתה יודע, דווקא כן, אני, אני חושב שכן יש בו עדינות, יש בו הרבה יותר מבט פנימה, מבחינה טקסטואלית, לבטח. דרך. הרבה פחות התעסקות באמירות גלובליות כאלה, שהלהקה הזאת, גם בתור להקה ישראלית, מהמידל איסט, מסתובבת בעולם, הפוליטיקה, הסושיאל, כל הדבר הזה היה... הדגל של בלקן ביטבוקס, ולשחרר מהאורגנים האלה... כמה היית... זמן עבדתם עליו? עבדנו עליו הרבה שתח... זמן, וגם לקח לנו רגע ל ל ל למצוא <אד> את, ה את התדר. כאילו ממש גנזנו וגנזנו, דבר שלא קרה בחיים. בלקן ביטבוקס <אד> הייתה נכנסת לאולפן בלי כלום, זאת אומרת, בלי טקסט, בלי אקורד. <אד> וקובעים זמן ביומן, יוצא אלבום. ככה זה היה שבעה אלבומים. ופתאום נכנסנו, והתחיל להיות לנו וואלה, את זה עשינו כבר, ואת זה גם קצת כבר עשינו, ועייפנו כאילו מלשמוע את עצמנו כזה קצת. והיה, אני גם מאוד מודה לחבריי, זה הכל בדיעבד, אבל לראות שיש ככה את האומץ להגיד את זה גם. זה לא פשוט להגיד וואלכ. Yeah. לא, לא משחרר, אין, אין לנו מה לומר כרגע. אז השתתקנו לאיזה שנה, שנתיים, זה הרווח הכי הגדול בין אלבומים שלנו. כל אלבומים, כל אלבומים, יש שנתיים ביניהם. זה יש איזה שש, שבע שנים. ממש קיבינו את המערכת, והכל היה בחברות טובה ובאווירה טובה. ואז פתאום היה איזה רעיון של תומר, אמר, אולי לא נעשה בתל אביב, תבוא, אני בצאלים. <אז> לפני אוקטובר. כן. והתחלנו לעשות כזה טיולי פעם בכמה חודשים של כמה ימים. באים לשם לכתיבה, ופתאום התחיל להיות כיוון כזה, ועלינו על איזה גל. אני חושב שזה שנה וחצי. מדהים, שומעים את זה. שומעים את זה עמוק. עכשיו בכלל עשית לי חשק לחזור לאלבום, לשמוע אותו עוד קצת לעומק. בשמחה. לי זה באמת עשה משהו פסקולי כזה, כאילו אתה נכנס לאיזה עולם, שומעים אתכם גם צוללים פנימה, כאילו דינמיקות מעודנות כאלה יותר. ו... אני מת על להקות ש... שעפות על הסכנה הכי גדולה של אומן ובכלל זה להתחיל לשחזר את עצמו ואתה כן, יודע את זה כמובן. כן, גם ו... זה מה שקורה, בוא נהיה, אתה יודע, כנית כן. בעניין, זה גם כמפיק, אני מרגיש שיש לי ממש מחויבות כן. מול אומן, לפעמים לומר, נשמה, כן. די עם זה. אתה יודע, אם אפשר, אם הוא מעוניין כמובן, בדרך כלל הפנייה מגיעה עם רצון לשינוי. איך המחשבות המסחריות שלך כמפיק? יש כזה דבר? יש הפרדה בין אומנותי למסחרי, יש כאילו איך יש כיוונים כאילו שאתה חושב עליהם שאוקיי, אני... צריך למסחר את זה יותר, פחות, איך זה עובד? אני לא חושב שאני מכיר את הדיפרינט... את ה... גם אני השיח <laughs> הזה. <laughs> כי גם, אתה יודע, גם אחרי כל השנים, וברוך השם, גם אתה יודע, הרבה שירים שהייתה, שהי, היה לי את העונג לתת יד, וגם הצליחו מאוד, וכל הדבר הזה, אני אף פעם לא מבין איך. לא מצליח <laughs> להבין איך. לא מבין את האלגוריתם, כאילו, אז, אז אני רק יודע שיש שירים, או מוזיקה שלפעמים... קודם כל יש לי חיבה לדברים שהם לפעמים מאוד מאוד אזוטריים ואבנגרדיסטיים, ויצא כבר לא פעם שהם פתאום גם הצליחו. כן. ואז אני כזה, וואו, איך זה יכול להיות? <laughs> <laughs> זה, זה היה ברור שזה מוזר, וזה פתאום <laughs> קורה. <laughs> אז זו הפתעה מאוד מאוד נחמדת, וגם יש לי ממש ממש חיבה לפופ ולחוש הומור, <laughs> ובמוזיקה גם. זאת אומרת שאתה יודע, לפעמים דברים... כאילו הקוטביות בין הטעמים שלי היא באמת, כן. אז, אז הדבר הזה שהוא כאילו, כשאני שומע משהו שהוא פתאום פופי נגיד, ובא לי לקחת בו חלק, אז חוקי המשחק הם בתוך השיר. אני לא אומר, אתה יודע... אני כן. לא אומר, אה, תשמע, אי אפשר בית שני כפול, כן, כי... כן. לא, אבל כן. השיר כבר אומר לך אי אפשר בית שני כפול, כן. אז מבחינתי, כאילו מה שאני משער שמה שאתה אומר, מסחריות, או... או זה כמו נובע מהאומנות. זאת אומרת, אומנות מסוימת, פופית, מבקשת מימד פופי. זה חלק מהמימד כן. שלה. זאת אומרת, כשמשהו הוא קליל, הוא, הוא, הוא עם חוש הומור אולי, הוא מהיר, הוא, הוא מדבר פופ, יש לו את ה, הוא, החוקיות בפנים, היא לא של, ה, של הרדיו ושל התקופה, okay. או לפחות מבחינתי, אז... כי הייתי יכול להגיד לך, לא, מה פתאום, אבל אני, זה ברור שזה בפנים תמיד, אתה מבין? שירים מסוימים. טוב. לפעמים יש שירים שאתה אומר, וואלה, או, ואיזה הזיה במליאה, בוא נעוף, נעשה מה שבא לנו, אם אכפת כן. בכלל. ולא פעם ולא פעמיים, שירים כאלה שנתתי בהם יד מאוד מאוד הצליחו. אתה יודע, יש... אני חושב שיש לי סטטיסטיקה מאוד מאוד גבוהה של שירים שאמרתי, טוב, זה בי סיידס אחוז שילינג, והם לעיתי רדיו מטורפים, אתה יודע. כן. זה מפתיע אותי. כן, אני גם מכיר את זה מעצמי, אין לי מושג איך, איך שיר מצליח, אבל הרבה פעמים אני יודע שהדבר האחרון שאומן צריך לעשות, אני מבחינתי באולפן, אני מנקה את כל הבחוץ, הוא גיב זו שיט, כאילו, הוא גיב זו שיט, ובואו, מספיק מניסיון אנחנו מבינים שבאנה, כשיש לנו משהו טוב, <laughs> ויש איזה מין מושג כזה שכישרון סוף סופו להצליח, אם השיר הזה נועד, להצלחה, אנחנו לא נפריע לו בדרכו. אני הרבה פעמים משתמש במילה להיט. בוא זה להיט. אבל מבחינתי זה להיט באולפן, עכשיו, זה לא להיט של אף אחד, אני לא יודע מה הולך להיות. אני יודע שיש לפעמים ריח למשהו שהולך פשוט להישאר כזה, אני מכיר את הריח הזה. אני יודע להריח אותו באולפן, לפעמים אני כזה, וואו, בוא נעשה זה, פשוט, it's here to stay, כזה. מה יהיה, מה העולם, מה לא? ולשמחתי גם, יצא לי לראות, אתה יודע, הפתעות משוגעות, נגיד הסיפור שקרה לנו עם הרמטיקו, עם הסימפול שג'ייסון כן. דרו לו, זה שמונה שנים אחרי הטרק. וואו. אני למדתי שיעור, את אחד השיעורים, אתה יודע. זה גיים צ'נג'רה מבחינת, כל... איך, איך, איך זה התגלגל אליכם העניין הזה? איך זה מתגלגל אליו, כאילו, הסיפור, האמת שעשינו שיר אחד ויש שם את כל הסיפור, אבל בקצרה, כי זה מעניין למאזיננו מי שרוצה לשמוע את זה, כי זה סיפור והם עשו את זה נפלא, את הסיפור של הרמטיקו, אבל זה השיר שלנו שבעצם די פרץ את בלקן פה בארץ, כי הרבה שנים אנחנו פוצצנו פה את ההאנגר 11 שש פעמים, אבל הרדיו אף פעם לא השמיע, כי לא דיברנו אפרופו. הרמטיקו הוא שיר של חמש דקות פלוס, שיש בו ורס אחד של תומר, והשאר אינסטרומנטלי. נכון. ורס <חקד> אחד, שתי דקות וחצי לתוך השיר או משהו, אז זה היה. כן. מבחינה, בוא נדבר פופ סטרוקצ'ר. נכון. סווידן רולס. <laughs> <laughs> אז, והוא דווקא זה שפרץ פה את בלקן בארץ, אבל בלי קשר היה ענדר אמריקאי, מחברת תקליטים מאוד גדולה, שהגיע לביקור בארץ, הוא היה יהודי. והוא יצא לבלות בזה לילה, ושמע את הטרק הזה באחד המועדונים, כי ניגנו אותו פה הרבה במועדונים, ואנחנו והוא... תמיד היינו גם להקה של דנס פלור בעצם, במקביל, כן. לא יודע מה אנחנו, אבל הרבה די גים ניגנו אותנו, אז הוא שומע את זה, ואז הוא הלך לעוד מועדון, ועוד פעם שמע את זה, הוא כבר היה שיכור לגמרי, ואז כשיצא מהארץ, הוא פתאום נזכר בטרק עם השז"ם וזה, ורכש את הדיסק בשדה תעופה, בימים שעוד רכשו, ונסע, והביא את זה לפרודוסר של... לאיזשהו פרודוסר להפוך את הטרק הזה לביט, מה שקוראים כאילו ב בעלי, אתה יודע, כן. ביט שסונגרידרס כותבים לתוכו, זה מאוד נהוג. והוא לקח את הרמטיקו, רק שהוא לקח אותו מהדיסק, לא היה לו סטמים. אז הוא לקח okay. 16 ביט, גזר את הטרק, עם הביט שלי, עם הסקסופון שלו, זה מה שעכשיו נמצא גם אצל... בטוק דרדי כן. זה פול-און שלנו. אולי הוא הפריד לא את הסקסופון או משהו, אתה יודע. והגיש את זה ג'סון דורולו, ג'סון דורולו כתב על זה שיר אחד, לא היה מבסוט, ותכנן, זהו, לחפף ג'סון דורולו, היה טופליינר, לפני שהוא נהיה כוכב. מי שלא יודע, מה זה טופליינר? זה כותב שירים לאחרים. אז, ואז איכשהו, לפי מיטב הבנתי, זה הכל שמענו בדיעבד. אשתו, חברה שלו אמרה לו, that's a good beat, don't give it up. <laughs> נתן לזה <laughs> עוד צ'אנס, כתב את זה, ויש עוד הרבה סיפורים אחרי זה על השיר הזה, אבל זה פשוט, אנחנו פתאום התחלנו לקבל טלפונים מחברים שלנו בכל העולם שאומרים לי, אני כזה במונית בבומביי והרמטיקו מנגן, אבל זה לא תומר, <laughs> <laughs> אני בלונדון במועדון, הרמטיקו מנגן, אבל יש מצב שזה לא אתם, כזה, <laughs> ובערימות, ו... בלילה, בעניין של כמה ימים, קיבלנו והבנו פתאום מה קורה. כאילו כמובן שביקשו מאיתנו רשות. כן, ברור. כמעט סירבנו. שמעתם לפני זה? לפני שאישרתם? בוודאי, אי אפשר, אתה לא יכול לעשות כזה דבר. והכמעט סירוב היה על בסיס התוצאה כאילו, או שהוא משהו עקרוני? לא, לא עקרוני, אנחנו לא אנשים של עקרונות, אנחנו אנשים של... אתה פוגש את הדבר. למה? שמסמפלים אותך כאילו. לגמרי, מה זה? אני כאילו... המסמפל מזה פטור מה שנקרא, <laughs> אז לא להפך מהבחינה של סמפלינג גם, גם דיפלו לא סימפל אותנו לפני זה ו... ומק מילר, וכל מיני עניינים זה, זה, זה לא היה חדש הדבר הזה שמסמפלים <laughs> את בלקן ביטבוקס אבל אין ספק שזה היה מבחינת סדר גודל הכי ענק שהיה אבל זה היה בעיקר פשוט לא חיבבנו את השיר <laughs> זה היה <laughs> סופר פופי. אתה יודע, talk dirty okay. to me, come on, כאילו, באמת, וזה... קודם כל התפקענו מצחוק, אני זוכר, גם היינו באיזה טור, yeah. והשמיעו לנו את זה, התפקענו מצחוק, פשוט לא האמנו שעשו את זה, ותומר כזה אמר על גופתי. <laughs> ואמרנו, באיזה <laughs> שלב אמרנו כזה, תשמעו, <laughs> כאילו, אנחנו <laughs> את שלנו עשינו, זה גם תמיד ה שלי עם sampling, כאילו. אני את שלי עשיתי, כל עוד אף אחד לא גונב אותך, והכל נעשה בהוגנות, <laughs> אז מה, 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 מה כאילו... אם אני סימפלתי פעם מישהו, אז אני צריך עכשיו את ההוא מהקבר להגיד לי אם זה עומד בסטנדרטים שלו? יאללה, תשחרר, די, כן. שמת בעולם, תן לעולם ליהנות מזה, לעשות מזה מה שהוא רוצה. מהבחינה הזאת, כן. הדברים האלה אף פעם לא יושבים עליי. אבל כמעט אמרנו לא. וואו. מדהים, כי זה היה סוג של איזה סגירת מעגל, או פי, כאילו... מה, אמריקה חוזרת עכשיו ב... ב... לתוך היצירה שלכם, זה... סוג של, לא, אני ראיתי בזה סוג של ניצחון כזה מסוים. תשמע, היו רגעים שנכנסים למועדונים, אתה יודע, הכי פופ שלי, הכי מייג'ר או מיינסטרים באמריקה, והם רוקדים ל... כולם כאילו בטירוף. אתה אומר, מה זה? מי מכיר את הסולם הזה בכלל פה? אז באיזשהו מקום יש איזה ניצחון, אני רואה בו ניצחון אומנותי יותר, כמו שאתה עושה איזה פניטריישן, אתה יודע, כמו... כמו לראות את רוזליה עכשיו, אתה יודע. כן. אתה רואה איך פלמנקו הגיע לכזה סדר גודל בעולם, אתה מבין? כן. ממש. ומה, אתה עושה בימים האחרונים? כאילו, סביב מה אתה עובד? אמ... הבוקר אביתר ואני ארזנו אלבום חדש, כן. Yeah. שעבדנו עליו ממש... הוא היה אמור להתחיל בשמיני לאוקטובר, אהמ... Mm. ליטרלי, שמיני לאוקטובר כן. בבוקר, ובשביעי לאוקטובר כזה... עוד כשלא היה ברור מה קורה, הבנו שזה לא קורה. וגם פתאום לחזור, גם כשהתאפשר לחזור לזה, היה כזה וואו, כאילו דברים, אתה יודע, אתה בטח כן, מכיר שבטח. את זה, התחושה הזו שאת פתאום חומר מדבר אחרת כבר, הכל הכל הכל, הכל יש טעם שונה. אז עשינו איזה, איזה ממש ביקור מחדש של כל החומרים, וזה בקיצור, נכנסנו עם כל הלהקה, וזה הייתה... חוויה יוצאת דופן לעשות את האלבום הזה, והוא ממש הולך בחודש הבא לצאת. לצאת? ובכלל, הדבר הזה של להיות בכזו קרבה לאומן כל כך הרבה שנים, זה לא דבר ש... כאילו, יש אומנים שעשיתי איתם הרבה אלבומים, אה, <אז> אולי כמה, אבל כזו קרבה עוד כמפיק. כן. לא הייתה לי, וזה מאוד <אז מיוחד. וביתר <אז> כן. איזה אלבום זה עכשיו? ביחד? <אז> ביחד, כן. אה, זה בסך <אז> הכל זה... השליש, השני וחצי. כי היה, עשינו לשונות של אש, עשיתי חצי ממנו, ואז עשינו את החיים מתחילים לנגן, זה האחרון, ואז, אבל המון בילינו יחד בלייב, ועשינו את האלבום הראשון, חוזר עם תזמור, כאילו עשינו המון פרויקטים ביחד בעצם. מאז, זה בעצם עוד להקה. לא סוג של... לא, זה אחרת, זה תמיד אחרת, זה תמיד אחרת, זה אביתר. זה עולמו, ואני עזר כנגדו. אבל, אבל זה באמת מעורבות אחרת וקרבה אחרת, וגם כמפיק, יש תמיד את הדבר הזה, זה פחות קורה כשאתה עובד שוב עם אומן, אבל תמיד יש את הדבר הזה שכאילו, אתה יודע, שמים אותך בחדר עכשיו, תראה את כל האסים שלך, כאילו, של מה אתה פה. <laughs> ולפעמים נחמד לא לדעת, אתה יודע, כאילו, אחד הרגעים שאני הכי אוהב בעבודה זה לא לדעת. אחד הדברים שגם מאוד התחזקו עם ההתבגרות, עם השנים, זה... אתה יודע, סובב את הראש, שואלים אותך, אז מה נעשה עם הפזמון? ואני אומר, okay. <laughs> איזה כיף, לא יודע. Okay. בוא, תאמין לי, בשעות הקרובות משהו יקרה. Okay. את זה אני יודע. אבל מה יקרה? כאילו, תביא להגיד לא יודע. תביא להסתכל לאומן okay. בידיים okay. ולהגיד לו, בוא נראה, okay, ש... okay. ו... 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 וש... ושנסמוך אחד על השני. הדבר הזה, נדיר שקורה בתחילה, בתחילת, במפגשים, okay. לא משנה מה הרזומה שלך מאחורה. בטח. אתה יודע. אני, מבחינתי, היום מתחיל כל בוקר, זה לא משנה כן. מה עשיתי לפני, ואם האומן הגיע אליי על סמך או לא על סמך, היום אנחנו פה ביחד, אז היום כדאי שנגלה כן. מחדש. בכל אופן, הדבר הזה באמת נותן לי כמפיק אפשרות להיות יותר, מה זה וורנבול, כמו שביר שו, כן. ופרום, פחות לדעת, ויש לנו באמת דיאלוג מאוד מאוד מיוחד, שגם דוחף אותי. את, את אביתר ככותב בעיניי, וגם אותי כעזר כן. כנגדו וכמפיק. ו... אז זה דבר אחד, ואני עובד... זה מלא, זה מלא השראה גם, לא בעצם אחד על השני. אה, תחתה כן. דווקא במקום, בהקשבה. בהקשבה, ו... בחברות, ו... ב... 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 בלחלוק, אתה יודע, כן. אומנות והשראה, ו... באמת נפתח שם איזה תדר מאוד מאוד מיוחד. יש אומנים כאלה שאתה מכיר אותם וזה, ואז ההיכרות איתם נותנת את כל הרפרנס של העבודה. Mm -hmm. כאילו, לפעמים אני אקבל השראה על העיבוד רגע מההיכרות עם הבן אדם, ומהנפש שלו, ומהדיאלוג ומה... בינינו. כן. ובטח גם מרגישים על, ה... על, ה... על המוזיקה שלו שהוא כזה. כן. הרבה... קודם כל אני מסכים איתך, שבה. אני חושב, חושב מאוד שהדבר הזה הוא... אתה יודע, גם אם ניתן את ההזדמנות להכיר את האומן שרק התחלנו לעבוד איתו, וגם אם פחות, או אתה יודע, כמה מפגשים, זה לא באמת. תמיד התדר שמוביל אותי, זה מצחיק שהרבה פעמים אני מחפש כזה סאונד, אם אתה מכיר את זה, גולל כן. בסמפלרים או בוואטאבר, ולא יודע, אסיסטנט שלי או חבר יגיד לי, איך אתה, עברת עכשיו על מתי, כאילו, 50 סנארים, איך, אתה יודע, בשתי דקות, למה זה? <laughs> כאילו, בום, <laughs> זה. אני כזה, ואז אני התחלתי לקלוט שזה התדר של הבן אדם מאחוריי, אומר לי. Mm -hmm. אני לא מעורב יותר מדי כבר בדברים כן. האלה. פחות ופחות. זאת אומרת, גם אם אני מכיר אותו וגם אם אני לא, סנר מספר 42, זה הוא בחר. כן. וזה רק אנקדוטה קטנה. שלא כן. נדבר על מידתיות. מידתיות כן. של עיבוד. ליד זמר, אתה יודע, כמה הדברים, כמה הוא יכול להחזיק, אתה יודע, כמה הוא לא, כמה כדאי, כל הדבר הזה הוא רזוננס שאני מאוד מאוד קשוב אליו, גם אם אני מכיר, בטח ככל שאתה מכיר, אבל יש גם סכנה בהיכרות. כן. בלהכיר עם אומן ולעבוד איתו שוב ושוב ושוב, כי, כי באיזשהו מקום אני חושב שיש מצב שפתאום נהיית גם בגלל האהבה והקרבה. גם איזושהי סליחה, או איזושהי סלחנות. כן. אתה יודע, בסדר, השיר בסדר, אבל אני מה זה אוהב אותך, אז כן, בוא, כן. לא, נשמה, לך תכתוב <laughs> עוד פעם, כאילו. הייתם לא זוג טוב. נשוי. <laughs> נהיה קצת <laughs> הדבר הזה <laughs> שאתה מתחיל לפעמים, אולי, אתה יודע, <laughs> אתה אוהב את האדם, הוא מתוק, כל הכוונות <laughs> טובות, והפזמון צריך לכתוב אותו עוד פעם, נשמה, <laughs> כאילו, <laughs> עם, עם, עם כל הכבוד. אז הדבר הזה, אני גם מאוד בתשומת לב אליו, אתה יודע, בטח שכשהיחסים נהיים קרובים, בטח שבלקן, וגם בפרויקטים, די, אני גם עם גלעד כהנא, בפרויקטים בטח. קרובים, אני עם, עם תום אהובתי השנה עשינו פרויקט משותף, שהוא אחד הפרויקטים שאני קורא להם יותר לנשמה, אתה יודע, גם עם גלעד עשינו עוד פרויקט השנה. הדברים האלה, עדיין עם כל החברויות המאוד מאוד קרובות, ו, ולפעמים זוגיות, יש את ה... אתה יודע, יש אומנות, ושם כן. אני כאילו מאוד... אני חושב שמה שמשתדרג עם השנים זה היכולת לדבר את הדברים בצלילות ובפשטות, כדי שלא יהיה שם אישי, אתה מבין? זה לא אישי הרי. כן. אנחנו משרתים את המוזיקה בעצם. כן, אם אני, אתה יודע, אומר לחברי הכי טוב, הפזמון סבבה, אבל עוד פעם, או, או לא משנה מה, הטקסט, כן. לחן, אתה יודע, אני נותן אנקדוטות קטנות. זה... זה לא ביני לבינו עכשיו, <laughs> זה... אין לנו ביזנס אחד עם השני פה. עכשיו, לפעמים עומד שם החבר הכי טוב שלך, שישב, קראת תחת על הטקסט הזה, ואתה... אז אם יש אמון וסומכים... הוא יודע מאיפה אתה מגיע. כן, זה... כן. אוקיי, okay, תמיר, היה לי תענוג. גם לי, סלוט, תודה רבה. סלוט, נהניתי. גם אני, תודה. אני מרגיש שרק התחלנו, אנחנו נצטרך אולי נעשה סבב ב' מתישהו. אוקיי, hey, לא רחוק. תודה רבה, היה כיף. תודה רבה.